סליחה? אני לאה. אני בטעות הגעתי לבמה. היא באמת אחותי. וואו, שאול, זה פשוט מקסים. שני עננים פצועים ויער. דברי ילדה שלי, אני יודעת שלא תמיד הקשיבו לקולך. ברווזון מכוער עם רעמה. תראה מה היא מצאה, וואלה, משהו חדש. איזה מותק, ניקולט. לא, לא, בידה, בידה. גם רוצה טיפול? מה זה השלושה רומנים? מה זה? שלושה רומנים, למה? מה זה יכול להיות? איך את יודעת שהם רומנים? מה, עזבי! יש לנוגע ומשלם, את מבינה? אני רוצה ללכת הביתה. אני לא חושב שזה רעיון טוב. אני רוצה ללכת הביתה עכשיו. תגיד, אתה חושב שאתה חי לבד בעולם הזה? איך אתה מתכוון לסדר את זה? כמו שסידרת את האופניים שלי כבר לפני חודשיים ביקשתי. נמצא משהו. זה לא מגיע לו. לא מגיע לו? למה, מה הקשר שלך אליו? פגשתי אותו. אני לא מתכוונת לחיות כאן, אני כאן רק לתקופה קצרה. עכשיו אולי תשתוק קצת ותפסיק לזיין את השכל. למה שלא נעשה היכרות קצת יותר מעמיקה?